הצהוב. כוח המידר בלבן. ספטה נמצא שם ולא כובש. זה יהיה כדור קרן. מכאן זה מתחיל. הנה בלנקו, אין ספטה. עמדה מצוינת. השבוע הייתי באיזה משחק, יותר ממחצית, קרן אחת לא הייתה. בוודאי, מכבי חיפה הפועל תל אביב בגביע. הכדור הזה נעדף בקורה. אלסי אבונגה, הידיים של ג'וסלן מאיבי. זהו כדור הקרן הזה. חרמון נוגח פעם אחת, דדי בן דיין לקורה. בן דיין, סיאבונגה. כדור רוחב טוב, ספטה משאיר את זה לבן דיין, שיכול לכבוש, אבל נבלם על ידי חדד. בואו נראה את זה כאן. התקפה מצוינת של נתניה, כמה צירופים, מהלכים יפים מאוד, ובסופו של דבר הייתה בעיטה לשער וכמעט שער. בינתיים הייתה כאן גם נגיחה של דדי בן דיין לידיים של ג'וסלן מאיבי. בואו נראה את זה פעם נוספת, את הקבעת הכדור של בלנגו, את דדי בן דיין. יופי של ראש יש לו. מחר כאן בספורט אחת, בני יהודה מול מכבי חיפה, ובינתיים ההזדמנות הגדולה הזאת של מכבי נתניה לא מנוצלת. כמה מאיבי כועס על ההגנה שלו, כמה אני יכול להציל אתכם, כמה פעמים אני יכול להרחיק את הכדורים. בינתיים נאופור מגיע אל הכדור הזה, בדש מבקש אותו, עדיין נאופור נמצא עם הכדור, בועט לרשת החיצונית. תשמע, מה שאתה אומר שפרנסמן, מרין וחרמון כקו אחורי של שלושה בלמים, זה בא על חשבון קשר וזה מיותר. אין שום ספק. כנפו. פרנסמן מגיע, ויכול לבעוט, והוא בועט, ומאיבי קולט. תשמע, קיבל כדור מצוין, יכל להכין את עצמו לבעוט הרבה יותר טוב מאשר הוא בעט. בן דיין. שכטר מגיע לכדור, עבודה טובה של שכטר על טיבי, מחזיר את זה לבן דיין, בן דיין יכול לבעוט, בועט את זה, וג'וסלן מאיבי עושה צחוק וקולט את זה ביד אחת, כאילו אין מחר. אולי גזל עכשיו יעשה את זה. הנה הוא שולח פנימה, ויהיה כאן כרטיס צהוב לחובתו של דדי בן דיין, ולא כדור עונשין מ-11 מטרים. בן דיין יודע שזה צהוב שני, ולכן הוא רץ ישר לתוך חדר ההלבשה עם כרטיס אדום. נתניה נשארת בעשרה שחקנים ומאבדת את בן דיין כאן. הייתה עבירה או לא? הייתה, אני חושב שהייתה עבירה. תשמע, לא, אופה, בטח, עבירה וחצי, לא עבירה. עבירה וחצי. זה פנדל של מיליון אחוז. קלמי סבן. עכשיו יש עבירה ויהיה כרטיס צהוב שני גם לחדד, וגם הכוח נשארת בעשרה שחקנים. ואביב חדד מורחק. אולי עכשיו מתאוס יכניס את ימפולסקי, עוד שחקן התקפה, לנסות לקחת את המשחק הזה. הכדור הזה נעדף על ידי מאיבי, ועכשיו לחוץ. בואו נראה פעם נוספת את כדור הקרן הזה. מאיבי עודף פעם אחת, ואמבולסקי מקרוב בועט לחוץ. מה זה מקרוב? מטר וחצי. מנשה, סבן, בלנקו. סבן, מנשה, כדור פנימה לשכטר. ימבולסקי! ומאיבי עודף פעם נוספת. הזדמנות כאן לשכטר, משאיר את זה לאמבולסקי, אבל עשה בשכל. ג'וסלן מאיבי עושה עבודה נהדרת. להפריע לעצמה ולשחק לא טוב. תם המשחק, תם המשחק, שימו את הקהל, שימו את הקהל. תצוגת כדורגל מעליבה, זה לא כדורגל בכלל. מכבי נתניה יכולה לחלום על אליפות, ככה אולי זוכים באליפות התיקו.